עכשיו אנחנו חוזרים לפינה שלנו, משחקי הביס, והפעם אנחנו יוצאים למסע קצר בין שני חלקים, בניסיון להבין מה הכוחות הכלכליים שפועלים על כוס הקפה שלנו. למה אנשים מחפשים היום קפה איכותי יותר ומוכנים גם לשלם עליו יותר? האם אפשר לגדל קפה בישראל? מה הדבר הכי חשוב בשביל להשיג קפה איכותי באמת? משחקי הביס בעקבות הקפה, חלק ראשון, הנה. אנחנו נאביס 15 קילו אתיופיה סידמו. קפה. כמעט שאין עוד משקאות שאנשים חשים אליהם כל כך הרבה רגשות. אנשים שותים קפה בשביל לפתוח את היום, מתמכרים אליו, מפתחים טקסים שלמים סביבו. תיזהר, זה ממכר. הם נאמנים לחברה מסוימת, אולי אפילו לזן מסוים. אנחנו נמצאים במטע קפה ניסיוני, כאן בארץ ישראל. כן. איזה חודש אנחנו? ינואר, קר פה, ובכל זאת, אנחנו הצלחנו לסגל כמה עצים, ונראה שהם לא ממש מתלוננים, שהם מרגישים די טוב. וכמו בכל אוכל אחר, גם מאחורי כוס הקפה שלנו פועלים כוחות כלכליים אדירים שלא תמיד אנחנו יודעים שהם שם. כמה זמן אתה מגדל כבר? כבר 16 שנה. 16 שנה אתה מגדל קפה? כן. איך הגעת לזה? תשמע, לא יודע, החיים הובילו אותי לכל מיני תחנות, והנה, אחד מהם, פגשתם אותי באמצע. רם איבגי ממושב מצליח מוקף בקפה, נושם קפה, חי קפה. הוא היחידי בישראל שמגדל קפה בהיקפים כאלה. המטע שלו הוא התחנה הראשונה במסע שלנו בעקבות הכלכלה של הקפה. וואו, אלה ממש גדולים. מסע שיצאתי אליו יחד עם נועה ברגר, דוקטורנטית לסוציולוגיה של הקפה. מה שקרה עם הספשלטי זה דבר מאוד פשוט. אחד האדם לקח בחזרת המושכות לידיים. תסביר לי. לפני 100 שנה קנית או במקור, או במקולת השכונתית, או אצל הקרפצמן השכונתי. חנות תבלינים היה אדם שהמקצוע שלו היה לרקוח תבלינים, ואנשים קנו את זה. אתה אומר פעם, הכל היה בוטיק. בדיוק! באו החברות הגדולות, לקחו את הדבר הזה ברגל גסה מאוד, ובסוף מה שקרה זה שכל מה שאנחנו צורכים מגיע ממפעל. שאתה צריך לייצר הרבה. מהר, כל הזמן, ולשמור על אחידות, ואתה צריך להתמודד עם חומר גלם חקלאי שהוא כל כך אינדיבידואלי, אין פול אחד דומה לשני, יש בעיה. אז השאיפה של התעשייה היא להפוך את הפולים לחרוזים, להתגבר בעזרת הכימיה ובעזרת המדע על כל השינויים ועל כל ההבדלים שהצמח מגיע איתו לפס הייצור. ואחר כך בעצם למה אנחנו צריכים למכור לאנשים קפה בפולים? אפשר למכור את זה קלוי, ככה לא יודעים מה יש בפנים. אולי אפשר לשים בפנים גם קצת נסורת עם צבע חום. היו שנים שעשו את זה. אפשר למכור את זה בצורה של קפסולות, אפשר להפוך את הקפה לנוזל ואז לייבש אותו בהקפאה, ואז אנחנו נמכור קפה נמס. ואחר כך כל מה שנשאר זה להשתלט על שטח המדף ולחסום את הכניסה של דברים אחרים. הגישה הזו של תעשיית המזון, להוזיל את הקפה כמה שיותר בשביל לתפוס נתח שוק ענק ולהזזל האיכות, עבדה. אבל רק לתקופה מסוימת. עד שבאו כמה אנשים ואמרו, מספיק. תעשיית הספשלטי קופי אמרה, חבר'ה, אנחנו לא ננסה להגיע למדף בסופר, אנחנו נפתח חנות קטנה, ואני אייצר את הקפה בעצמי, ומי שיתמכר הוא יהיה הלקוח שלי, ומי שלא, גם בסדר, אי אפשר לרצות את כל העולם. אז בעצם מה שאתה אומר זה שבאופן אירוני, ככל שרמת החיים עלתה, אנחנו חוזרים אחורה למקור, רוצים את המוצר שפעם, את המוצר בוטיק, שפעם הוא לא היה בוטיק, ככה זה היה פשוט, ועכשיו הוא עולה הרבה יותר. לכל דבר יש איזושהי קדנציה. אתה, שתינו קפה נמס מקופסה שנראית כמו קופסה של צבע, אבל אנשים ממצים את זה, אי אפשר לשתות את זה לעד. אוקיי, נראה קצת מכונות. זה בעצם המפעל. זה המפעל. ביקשנו מרם איבגי לחזור למקור, להבין איך מייצרים קפה איכותי יותר במקום קפה גנרי. והחלק הכי חשוב בסיפור הזה, אחרי הגידול עצמו, הוא הקליעה. הביזנס שלך הוא בעצם לייצר מכונות קליעה, נכון? כן, חברת הנדסה שמייצרת טכנולוגיות אלטרנטיביות לקפה. אני לא הצלחתי להבין עדיין מה יש בקפה שכל כך הרבה אנשים נורא רוצים לגעת בו ולדעת עליו. מה, זה סמם הקר, בוא. מה המשך הקליעה? 17-18 דקות. מה הטמפרטורה בפנים?
טמפרטורת חלל הסוף היא 140 כרגע. יש פה שליטה במהירות המפוח, שליטה במהירות סיבובי הסוף, שליטה בעוצמת המבער. מה זה? זה מדליק בטירוף. מכאן אפשר לשמוע מה קורה בתוך הסוף. זה שומעים פיצוצים כאלה, כמו שפופ קורה. פופ, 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 פופ. זה כמו להיות דוקטור של קפה. אנחנו מייצרים מכונות אך ורק לספשלטי קופי, לא לקומרשל קופי וגם לא לתבלינים וכאלה דברים. המכונות שלנו הן dedicated לקליעה בקונדקשן, זאת אומרת מסירה של חום על ידי מגע של מתכת חמה, שזה בעצם משחזר את הטכנולוגיה העתיקה והראשונית של קליעה על מחבעת, או על סאג' או על כל דבר, אבל עם הטכנולוגיה של היום הפכנו את זה למשהו שאפשר להכניס אותו על תוכנה ואפשר לשלוט בו ואפשר להיפטר מכל התופעות לוואי. לא צריך להיות וירטואוז בשביל לייצר עם זה קפה. איזה צבע, מדהים. מה זה מדהים? זה היה ירוק. כמה קפה אתה שותה? הרבה. כן? כן. לא אספרסו כמו שכולם חושבים. מה אתה שותה? עכשיו תגיד לי נמס כזה של הליך. לא. אספרסו קצת מיציתי את הקטע, אני מאוד אוהב פילטר. וואלה. אני אוסף כל מיני כלים להכנות קפה עתיקים, אני אוהב לשתות בכלים עתיקים. זהו, אפשר להוציא. יאללה. ביום כזה קר אפשר להיות גיבור ולגעת בפולים חמים. זה פשוט מהמם. זהו, ומפה הדבר היחידי שנשאר לעשות זה לטחון ולהכין. צחקו ממני בהתחלה. כן? שמה? שלא יהיה... מי יקלה קפה רע? מתי ראית מישהו קונה מכונת קליעה? איזה שוק יש? למה לא יביא מאלה שעושים את זה 100 שנה? כל מיני סיפורים. אז מה דחף אותך לעשות את זה בכל מקרה? אני, זה לא חוכמה, אני תמיד עשיתי הפוך מה שאמרו לי. הם רק היו צריכים להגיד לי את מה שהם אמרו לי, אני חושב שאני אגיע לי. אל תעשה את זה. זה תחום שהצליח לרתום אנשים לעקוב אחרי הטקסים בצורה דתית. המצחיק הוא שלא תמיד אם אתה שואל מישהו למה אתה עושה את זה, הוא יודע למה. כל אחד יכול לקחת לו כף. משקיעים את הכף ומרימים מנה מספקת, מקרבים את הכפית לשפה התחתונה, נעצרים בשיניים, והשאיפה היא לשאוף עם כמה שיותר אוויר מוסף כשאנחנו מצליחים, כמו קרבורטור של מכונית. אני אדגים. אוקיי. אתה מוכן? אני אעשה את זה פעם אחת. איך את זה? אני מנסה, הוא עושה את הסאונד הזה. מאוד שונה מכל מה ששתיתי. ולטעום, לטעום, לטעום. גם אם אתה לא מבין מה אתה טועם, גם אם אתה לא מרגיש כלום, גם אם אתה לא מזהה, לפתח את המיומנויות וזה מגיע עם הזמן. משום שאי אפשר להתקדם מבחינה מקצועית ולפתח שיטות עבודה אם אתה לא יודע לשפוט את הביצועים שלך לפי הטעם. ככל שרמת החיים שלנו עולה, גם הביקוש למוצרים איכותיים יותר יעלה. לחם איכותי יותר, יין איכותי יותר, וגם קפה איכותי יותר. למשל, כזה שאתם יודעים בדיוק מאיפה הוא הגיע ומה יש בתוכו. לא קפה מקופסה.